ערב טוב לכם. לפני הכל, הכותרת שלי הערב הזה, משטרת ישראל פנתה אל הפרקליטות לפני יותר משבוע, ביקשה לזמן למשטרה לחקירה את יושב ראש לשכת עורכי הדין המתפטר אבי חימי, אבל עד לרגע זה בקשת המשטרה לא נענתה על ידי הפרקליטות. אנחנו נביא פרטים בהמשך. התייחסות קצרה מה זה? זה כאילו... הוא אתרוג החדש? זאת אומרת, זה לא אומרים את זה באולפנים. הוא אתרוג החדש. אני מעריך שיש סיבות רציניות לא להזמין אותו עכשיו. אני מציע לא להיות חשדן על כל דבר. איזה סיבות? תסלח לי, אתה לא יודע. איזה סיבות? אתה לא יודע. איזה סיבות? תן למשטרה קרדיט שאם היא לא הזמינה... לא, המשטרה רצתה לה זמן. הפרקליטות, לכן אני אומר, אני ממש מציע. אבל המחליטה זה המשטרה, לא? אבל אף פעם לא ראיתי שמתחשבים באיזה לוח זמן. רגע, דניאל. אני לא אספקתי לדבר על זה איתך. דניאל. פרשה רצינית מאוד, שדורשת טיפול רציני. אבל המשטרה ערוכה לחקירה. אוקיי, בסדר. אתה יודע מה קורה בדרך, אפשר לשבש, אפשר לתאם, אבל רגע, אתם אנשים צריכים לחקר פה, גם נתניהו צריך לחקר, הוא לא נחקר. למה לא נחקר? תראי, זה... הוא גם קשור לפרשה הזאת? סליחה? גם לפרשה הזאת הוא קשור? לא. אני מקווה שלא. אז רגע, דניאל, ידידי, החיים זה עובדות. הוא הודיע בטלוויזיה על עבירה פלילית שהוא עשה לכאורה. חלף כמעט יותר משלושה שבועות מאז שפרסמתי. המשטרה אספה את החומר, בדקה, המשטרה הודיעה לפרקליטות, סליחה, אל תתפרץ. כן. הודיעה לפרקליטות, אנחנו מוכנים לחקור אותו. אני לא רוצה להוסיף את המילים בעזרה, מוכנים לזמן אותו לחקירה. זאת אומרת, המשטרה מוכנה, הפרקליטות לא צריכה להכין שום דבר, חוץ מפרוטקציה. נדבר על זה בהמשך, ידידי. טוב, נשמע תמוע, הייתה פרשה, התפוצצה ברעש גדול, אין לזה פולו, כאילו היא נעלמה, התעידה, לא קיימת, בכל זאת היה מדובר באיש בתפקיד מרכזי. כן, ראש לשכת עורכי הדין. הוא גם מתלונן. זה גם חלק מהסיפור עכשיו, רפורמה משפטית, ועדה לבחירה שופטים. לכן נדבר על זה. נכנס... הוא בעצמו התלונן במשטרה, על עורך הדין, שהדליפה עליו תמונות מביכות לדבריו. חייב לחקור את זה. שלום אוריה.